שלום, כאן חנוך מסולו לימודי אילוסטרייטור, לימודים אונליין אחד אל אחד עם מורים שמחוברים אליכם למחשב. אתם יכולים ללמוד אונליין אחד אל אחד עם מורה פרטי. מה שבעצם אני רוצה לעשות כאן זה ללמוד אתכם איך הגעתי לדבר הזה. אז בואו נתחיל. הכל עם החץ השחור אני אבחר כאן את הכל. נשים אותו כאן בצד ונקטין אותו. זה לב עם פרח ודברים חמודים, מקווה מאוד שנצליח להגיע לאותו דבר, אז בואו נתחיל. כמו כל אני יוצר עם הכלי הנקודות שלי איזשהו חצי צורה של לב, אפילו נביא את זה קצת לפה, ואז אני עובר כאן החץ השחור. אני אתן כאן שחור לבן, הסרטון הזה מתאים יותר לאנשים שמבינים מה זה אילוסטרטור, ואני אשים לי אותו נגיד כאן. לאחר מכן אני אבחר את כל האזור הזה, נעשה לו כאן מכה שימני, Transform Reflect, ואני אדאג שהערכים פה שלי יהיו על ורטיקל ו-90, נגיד לו כאן קופי, ואני אזיז את זה, ותוך כדי שאני מזיז את זה, לכאן אני אצרף שיפט, תוך כדי ולא בהתחלה. אז זה יושב לי פחות או יותר פה, אני יכול אפילו עם החצים עוד טיפה, ממש להביא לו כאן בקטנה עוד כמה נקישות עם החצים המקלדת. את כל הדבר הזה אני פשוט אבחר אותו. בחלון הפאת'פיינדר שלי, שאותו הבאתי מהווינדוס ופאת'פיינדר, יש לכם פה כל מיני חלונות, אני אבחר באייקון השמאלי ביותר העליון. ואז קיבלתי את הדבר הזה. אז בואו נתחיל. מפה מה שאני עושה, אני בוחר אותו, ואני הולך כאן לכלי שנקרא רוטייט. זה אחד הכלים פה העליונים למעלה. אני אלחץ פה אלט. כשזה בחור לי אני אלחץ אלט עם הכלי לחוץ. ויקליק פה ממש מתחת. שתה להיות כמה שיותר מדויק. ופה ניתן לו 45, 35, בואו נעשה לו 45. קופי. וניתן לו כאן קוטרול D. D, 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 קוטרול D, עד שאני מגיע לצורה הזאת. עכשיו, הכוכב הזה בפנים חמוד, אבל לא זאת המטרה. ניקח את כל האזור הזה וניתן לו איזשהו צבע ידידותי יותר, ומה שאני בעצם רוצה זה ליצור לי כאן איזשהו עיגול פנימי שהוא יגיע בסוף. אבל קודם כל יש לכם פה כלי שנקרא כלי מש, יש גם כלי הגרדיאנט, שאני יכול לבחור את כולו ומתת לפה איזשהו גרדיאנט חמוד ככה לכולם, אם אני רוצה, וקליק בחוץ כאן. אם אני רוצה אני יכול להגיע לצורה הזאת, אבל לא זאת מה שאני רוצה. אני אבוא לכאן ומה שאני בעצם אעשה, אני אקח ועם כלי המש אני אקליק כל פעם באמצע של הצורה של הלב שלי. פה הקלקה, פה הקלקה, פה הקלקה, פה, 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 פה ופה. עכשיו מה אני עושה? יש לי כאן כלי לסו. אני יכול לבחור פה את הכל ולראות בעצם איפה כל ההקלקות שהתבצעו. ואני בוחר רק את ההקלקות הפנימיות. שבעצם יצרתי כל ההקלקות הפנימיות, ופה אני כבר חוזר בחזרה כדי לבחור את כל האזורים האלה, וכשכולם בחורים אני בא לפה ובוחר כאן צבע צהוב, ירוק או כל מה שאתם רוצים. אז כבר הגענו לצורה הראשונה שבעצם יצרתי. לאחר מכן אני אבוא עם איזשהו כלי עיגול, ייתנו כאן מפה שיפט ואלט, אני אגדיל אותו, ולאחר מכן אני אתנו גם כן איזשהו מש ככה כלפי פנים. ואני יכול לבוא עם הלאסו טול שוב פעם לבחור אותו. הבעיה שאני בוחר אותו, גם אחרים נבחרים לי. אז מה שאני אומר, עדיף לעשות את האפקט הזה בצד, לתת לו כאן את הבחירה המרכזית של העיגול, ואז לתת לו כאן איזשהו צבע שחור אם אתם רוצים, אדום וכל מיני דברים כאלה, ולאחר מכן תסחרו אותו ושימו אותו כאן בחזרה. אז הנה כבר הגענו לצורה הזאת, הצורה הזאת יכולה לשמש לנו גם כפאטרן, אני יכול להקטין אותו שיהיה מאוד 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 קטן. יש לי גם את הצורה שהכנתי קודם. גם היא יכולים להשתמש בה כפאטרן. ואני אקח את כל הדבר הזה. ואזרוק אותו כמו שהוא לחלון הסוואצ'ס. גם את הדבר הזה אני אקח ואזרוק לחלון הסוואצ'ס. ויצרתי לי כאן איזשהו פאטרן שיכול לשמש בתור כוכב. בתור צבע ובתור כל מה שאתם בעצם רק רוצים. את כל זה אני אקח, אני אזרוק לי. בואו נעשה את זה על טקסט, אני אבוא לכאן ויכתוב, בלה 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 בלה. גם כאן, אני אגדיל אותו קצת. אפשר לתת לו כאן צבע, אפשר כל דבר שאתם רק רוצים, ובעצם יצרנו כאן איזשהו פאטרן. אפשר לבוא לכאן, לתת לו גם איזשהו סטרוק שחור, או לתת לו פשוט רק עובי, ובעצם זה מה שקיבלנו. אז היום בקרו אותנו באתר סולו, לימודי אילוסטרטור אונליין מהבית. קבלו טיפים, טריקים, ותלמדו אחד על אחד אונליין עם מורה פרטי. שלכם שבוע טוב, תודה רבה.